שנות 2000 להר סיני, חיית מחמד אני של אלוהי. זה היום בו פקעתי, כשאהיה גדול כך נשבעתי, ונוראי הרי אינני, כי אי אפשר לקחת מה שאין לי. עם חוצפה ופסון, אהיה תמיד הדבר נכון. שמו של האיש הולך לפניו, ותמיד היה איתו בכל שלב. אז מה? כי לא לוקחים מטבריה ביום שלב. אני הצודק עכשיו, נשברו לי השמיים, ולא רואה דרך העיניים. כמו שאומרים, איש מלא געגועים, תמיד תזכור כמה טוב היה, כי זיכרון זאת בעיה. במוח זה חשוב תמיד לזכור, אבל זה חשוב גם לשכוח. בין שנות 2000 להר סיני, חיית מחמד אני של אלוהי. זה היום בו פקעתי, כשאהיה גדול כך נשבעתי, בנוראי הרי אינני, כי אי אפשר לקחת מה שאין לי. עם חוצפה ופסון, אהיה תמיד הדבר נכון. שמו של האיש הולך לפניו, ותמיד היה איתו בכל שלב. אז מה? כי לא לוקחים איתי ביום שלב. אני הצודק עכשיו, נשברו לי השמיים, ולא רואה דרך העיניים. כמו שאומרים, איש מלא געגועים, תמיד נזכור כמה טוב היה, כי זיכרון זאת בעיה, כי זיכרון זאת בעיה. במוח זה חשוב תמיד לזכור, אבל זה חשוב גם לשכוח.